ברוכים הבאים לעוד פרק מתוך הסדרה שאלה עם תשובה, סדרה שמטרתה לתת מענה לבעל תשובה. בפרק הקודם אנחנו דיברנו על בעל תשובה שמתמודד מול ההורים שלו ומבקשים ממנו שלא ילך לשיעורי תורה. יפסיק ללכת לשיעורי תורה, כמובן שאמרנו שהבעל תשובה יש לו חובת ההוכחה, כמו שאומרים, לתת ולהעניק ולהיות המצטיין בבית, כדי שכמה שפחות להיכנס לאימותים מול ההורים ולהסביר להם כמה חשיבות של הדבר. ואם גם זה לא עוזר, אז כמובן שצריך לערב איזה תלמיד חכם או אדם שבאמת ייתן עצה מה לעשות בסיטואציה כזאת, כי להפסיד את השיעורי תורה זה חבל מאוד. מצד שני, גם אי אפשר פה לפגוע בהורים שלו, אז צריך באמת את השאלה הזאת לשאול תלמיד חכם, אם זה לא עוזר הדרך שאני הצעתי. על כל פנים, היום אנחנו נדבר על סיטואציה לא פחות קשה, לא מול ההורים, אלא מול הגברת בבית, מול האישה. מה אנחנו עושים? אדם חזר בתשובה, ברוך השם, בעל תשובה טרי, שואל שאלה, באמת שאלה קשה. הוא אומר, ברוך השם, זכיתי לחזור בתשובה. ובסדר גמור, קוראים לבחורצ'יק הזה מתן. הוא אומר, אני נכנסתי לבית, והכל בסדר, והכל טוב, והכל יפה, ואשתי מקבלת אותי ככה, פחות או יותר, היא אישה טובה, אבל יש לה גבולות. דברים שהיא לא מבינה, למשל, באמת היא באה לקראתי, כל שבת היינו נוסעים לים, ברגע שאני חזרתי בתשובה, אמרתי לה, תקשיבי, אני לא יכול לנסוע לים. אז היא אמרה לי, טוב, אני מקבלת. אני מבינה, אסור לנסוע בשבת. אבל אני חזרתי עם הלכה לבית. ואמרתי לה, תקשיבי, את יודעת כל הבשר הכשר שאנחנו קונים? היא אומרת לו, נו, מה הבעיה איתו? הוא אומר לה, הוא לא חלק, אנחנו ספרדים. אני שמעתי הלכה שלספרדים מותר לאכול בשר שהוא חלק, אבל בשר שהוא כשר והוא לא חלק, אסור לנו הספרדים. אז לכן אני מבקש שאת כל סוגי הבשר נתחיל לקנות מעתה ועד עולם, שיהיה חלק. ואיך התפוצצה עליי, כבוד הרב? וואי, תגיד, אתה נורמלי? מילא אמרת לי לא לנסוע עליי, מילא אמרת לי פלטה בשב, אני שומעת, אבל תגיד, זה כשר? יש עליו חותם? לא הבנתי, מה, הרבנות הם לא דתיים? מה, הם לא יודעים מה שאתה אומר? אתה מבין יותר טוב מכולם? בקיצור, נהיה פיצוץ בבית. ועוד הפעם אומר, כבוד הרב, אני באמת חייב לציין ולומר שהאישה היא אישה טובה. האישה באה לקראתי, ובאמת, היא בדברים אפילו שבינו לבינה היא משתדלת ועושה את כל מה שצריך כדי שהבית שלנו ימשיך להתקיים, אפילו שאנחנו הולכים בדרכים שונות. אבל עם כל זה, אני לא יודע מה לעשות. יש איסור לאכול בשר שהוא לא חלק לספרדים, אז מה אני יכול לעשות? אז היא ממשיכה להכין את הכשר, ואני לא אוכל. ואז היא רואה שאני לא אוכל, ואז היא אומרת לי, אתה לא אוכל את האוכל שאני מכינה. אתה מזלזל בי. ואיזה בלגן, ואיזה ריבים, ואיזה מחלוקות. בקיצור, כבוד הרב, אני שואל שאלה מאוד מאוד פשוטה. מה אני עושה, ריבונו של עולם? האם אני אפר את השלום בית ואני אלך עד הסוף, כמו שאומרים? או שלא, צריך לתאכל את הבשר הכשר, מה לעשות? בקיצור, השאלה היא שאלה נפלאה, שאלה מאוד מאוד טובה. אבל כמו שאני תמיד נוהג לעשות, לפני התשובה נקדים הקדמה. קודם כל, כמה בכלל החשיבות, מה זה החשיבות של שלום בית? כמה בעיני חז"ל, כמה בעיני התורה, המושג הזה של בית, שלום בבית הוא דבר מאוד מאוד חשוב. מי שאין לו בבית שלום צריך לעצור הכל עכשיו, לעצור את הכל ולעשות הכל כדי שיהיה לו שלום בבית. זה א' ב'. א' ב' צריך לפני החינוך ילדים ולפני כל מה שאתה חושב, קודם כל שיהיה לך שלום בבית. תעשה את הכל, תוציא כספים, תשמע הרצאות, לא יודע, הכל כדי שיהיה לך שלום בבית. חז"ל מספרים לנו על אישה אחת שחיה לבית של בעלה. אתם מכירים מה זה? זה שמחכה וממתין, כמה עובר לו בראש מחשבות, איפה אשתי ואיפה זה. הייתה איזו אישה שהמתינה לבעלה, בדרך כלל זה ככה מה שקורה, שהבעל מאחר, לא כמו בסיפור שאני רוצה לספר, אבל אישה אחת חיכתה לבעלה והוא לא מגיע, ואז השכנה מגיעה, ואז היא אומרת לה, איפה בעלי, אני אראה לו מה זה, הוא מאחר, מה קרה לו, בטח הוא הולך עם ההיא, בטח הוא הולך עם ההוא. אז מסתכלת עליה השכנה, אומרת לה, תגידי, למה את חושבת שלילי? תחשבי חיובי, אולי הוא נדרס ומת, מי יודע מה קרה לו? למה את חושבת שלילי? בקיצור, במקרה שלנו, זה לא שהאישה חיכתה, אלא הבעל חיכה לאשתו. ואז האישה מגיעה הביתה, נכנסת ככה בחשש שהיא דופקת בדלת, בעלה פותח עם הסוגר למעלה, כן בבקשה, התרמנו. אז היא אומרת לו, דודי, מה נשמע, אפשר בבקשה להיכנס? אומר לה, שעה עכשיו 10. אנחנו קבענו 9:30, איפה היית חצי שעה? אז היא אומרת לו, תקשיב, אני אגיד לך את האמת, הייתי בשיעור תורה,
והרב העריך. אמר לה, הרב העריך, אין בעיה. תלכי לרב הזה, שבגללו איחרת בחצי שעה לבית, ותתני לו יריקה בפנים, ואז את יכולה לחזור לבית. אמרת לו, אתה יודע מי זה הרב שהייתי אצלו? אמרת לו, זה לא מעניין אותי. אמרת לו, זה רבי מאיר בעל הנס. הייתי בשיעור שלו, זה לא איזה אחד ככה שלא יודע מה הוא מדבר. הוא אומר לה, תקשיבי, זה לא מעניין אותי מי זה. רבי מאיר, רבי עקיבא, רבי שמעון, לכי, תתני לו יריקה בפנים ותחזרי. וואי, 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 וואי. זאת האישה אמרה, ריבונו שלה, מה אני הולכת לעשות? מה אפשר לעשות? אז היא נכנסת ככה לחברה שלה, מרימה לטלפון, אומרת לה, ריקי, תקשיבי, אני חייבת עזרה, אני בבעיה, אין לי איפה לישון היום. היא הולכת לישון אצל חברה שלה, למחרת הן הולכות לשיעור של רבי מאיר, והיא לא יודעת מה לעשות. היא יושבת בעזרת נשים, ורבי מאיר בעל הנס, היה לו רוח הקודש. כמה היום יש להם רוח הקודש בדור שלנו? לא יודע למי, לא יודע כמה, אין לי מושג. רבי מאיר, היה לו רוח הקודש. ואז הוא קולט את הסיפור. הוא קולט את האישה הזאת שמה שעבר עליה ומה שבעלה אמר לה ושיחרה לבית, בקיצור. ואז פתאום רבי מאיר אומר, חמודים, חברים יקרים, תקשיבו טוב. יש לי בקשה. האם יש כאן איזה מישהו או מישהי שמבינים ברפואה לעיניים? אנשים לא מבינים מה מדברים, איזה רפואה לעיניים? ואז הוא מתחיל להחזיק את העין ימין שלו ואומר, יש לי בעיה בעין, כואבת לי העין, ויש כאלו אנשים שיודעים לירוק לתוך העין, וזה הרפואה של העין. אם יש מישהו שיודע לירוק בדיוק לתוך העין, שיקום עכשיו, יבוא לבמה, יירק לי בעין, ויעזור לי, יעשה איתי חסד. זאת האישה מסתכלת, אומרת, מה, לירוק בעין? חברה של הריקי נותנת לה מכות בצלעות, אומרת לה, נו, שושי זאת, זאת את. אומרת לה, מה אני, מה עכשיו אני? בקיצור, היא מרימה לה את היד, היא אומרת, כן, אני יודעת, כבוד הרב. ואז הוא אומר לה, בואי, בבקשה. היא עולה לבמה, ואז הוא אומר לה, תני פה יריקה. בום, נותנת יריקה. הוא אומר לה, אני מרגיש שיפור, אבל עדיין זה לא זה. הוא אומר, תני עוד יריקה. בום, עוד יריקה. ואומר לה, הנה, אני מגיע, זה כבר מתחיל ללכת, אבל עדיין. בקיצור, ככה שבע יריקות יורקת לו בתוך העין. ואחר כך הוא אומר לה, גברת, את יכולה ללכת הבית לבעלך ולהגיד לו, אתה ביקשת שאני ירק בפנים של הרב פעם אחת, אבל אני ירקתי שבע פעמים. היא קלטה את הסיפור, וואי, הרב עשה את זה בכוונה? היא ברחה משם והלכה לבעלה, וברוך השם לחיים טובים ולשלום. אבל התלמידים של רבי מאיר אמרו לו, רבנו, מה הולך כאן? איך נתת לאישה לירוק לך בפנים? מה קורה כאן? אז מה עכשיו בעלה עכשיו, לא יודע, הוא רוצה שיר... ואם הוא היה רוצה, לא יודע מה, שתקפוץ מהחלון. מה אכפת לך, מה הוא חושב, מה הוא נותן? שלא תכניס אותה, כן יכניס אותה, מה זה עניין של הרב? ואז אמר להם הרב, זה לא אני אומר, זה בורא עולם אומר. זה כתוב אצלנו במפורש בתורה, יש פרשת סוטה, אישה שהלכה בדרך לא נכונה, בעלה קינה, חשב שאולי היא הלכה חס ושלום עם מישהו אחר, היא לא הלכה באמת, רק הוא חשב. אז מה אנחנו עושים? אנחנו לוקחים אותה, את אותה האישה הזאת, ומביאים אותה לפני הכהן הגדול, והכהן הזה מביא את שם השם, וכותב שם את שם השם המפורש, ושם אותו בתוך כוס עם מים, וזה נקרא מים מרים. ומה קורה לשם השם? שם השם נמחק. אף על פי שאסור מהתורה למחוק את שם השם, כאן בורא עולם אומר, מותר לעשות לאו אפילו. מותר למחוק את שם השם בשביל שיהיה שלום בבית, כדי שהאישה הזאת ישתה את המים האלו, ואז בעלה יראה אם באמת יש החשדות שלו הן נכונות, או שהן לא נכונות. אתם קולטים מה זה אומר רבי מאיר? אז אם בורא עולם מוכן למחוק את השם שלו, אני לא יהיה מוכן שירקו לי בעין? גם 10 פעמים אני מוכן. אבל כל זה אנחנו לומדים מבורא עולם, שבשביל שלום בית כמה הוא מוכן לעשות. השאלה האם גם אנחנו בבית שלנו מוכנים בשביל שלום בית שימחקו את השם שלנו. גם אנחנו מוכנים שאנחנו קמים כמו איזה, את לא תגידי לי מה לעשות, זה לא יהיה. צריך להבין, בורא עולם אומר, אני מוכן למחוק את השם שלי בשביל שיהיה לך שלום בבית. אז על מה אתה מפר אותו? בגלל מה? שהיא אחרה על הבית בחצי שעה? בגלל שהיא אמרה לך איזו מילה לא יפה ליד ההורים? בגלל מה אתה מוכן להרוס את הבית שלך, שזה כביכול יותר מאשר למחוק את שם השם? השם שלך יותר חשוב משם השם? זה מה שרבי מאיר למד מתוך הפסוק. אז על כל פנים נחזור לשאלה שלנו. מתן שואל שאלה נפלאה. מה אני עושה עם הכשרות של הבשר? האם אני יכול לאכול, או שחס ושלום להפר את שלום הבית? אז קודם כל, אחרי שלמדנו את מה שלמדנו, כמה חשוב שלום בית,
אז קודם כל, מתן היקר והאהוב, אתה צריך להשתדל ולעשות כמה שאתה יכול בבית שלך. כל מה שאתה יכול לעשות ולבוא לקראת אשתך, כל מה שזה לא נוגד את ההלכה, קודם כל תעשה. אתה צריך להיות עכשיו הרבה הרבה יותר טוב ממה שהיית בעבר. זאת אומרת, כמה שעשית השתדלות בתור אדם שלא שומר תורה ומצוות, עכשיו אתה צריך להיות פי 10 יותר טוב. למה? כי אתה עשית שינוי, אשתך לא עשתה שינוי. ומגיע לאשתך את כל הכבוד שהיא זורמת איתך בסופו של דבר. כי היא לא חייבת. אתה הכנסת את עצמך לאיזה מקום שהיא לא. נכון שהמקום הזה הוא טוב, נכון ואמיתי, ואני בעד הדרך הזאת, כמובן. הנה, אני גם כזה. אבל מכל מקום אתה צריך לזכור ולהבין שאשתך היא לא נמצאת באותה משבצת שאתה נמצא. אתה בחרת, היא לא בחרה, אתה הכנסת אותה בעל כורחה למקום שאתה בחרת. אז לכן באמת, לגבי בשר חלק, נכון, אתה צודק, חייב לאכול בשר חלק לספרדי, בשר כשר שהוא לא חלק, הוא איסור לספרדים ואסור לאכול אותו. אז מה אפשר לעשות? אשתך, אני שכחתי להגיד לכם שהוא מציין, שאשתו באמת אמרה שהיא לא מבינה את ההבדל בין בשר כשר לבשר חלק. הרי בסופו של דבר, זה כשר וגם זה כשר. אז באמת, נכון, מאחר ואתה לא יודע להסביר לה את הדברים, כי אתה בעל תשובה טרי, תבקש מאיזה תלמיד חכם גדול שירים טלפון ודבר עם אשתך, ויסביר לה קודם כל שהיא תבין בשכל, היא תבין בהבנה מה ההבדל. ברגע שהיא תבין, והיא לא תחשוב שבגלל שאתה עכשיו בעל תשובה טרי ואתה לא מבין שום דבר, כי הם דתיים, הם לא דתיים, בסופו של דבר, היא תבין שיש הבדל בקשרויות, וזה קשר לעדה מסוימת, וזה לא קשר לספרדים. אז לכן, אז קודם כל חשוב שהיא תבין את הדברים על ידי רב. אם זה לא עוזר, והיא אומרת לך, אני לא מוכנה, זה תורך בשבילי ללכת לחפש ועניינים, אז תציע את עצמך, תגיד לה, אני אלך לקנות. אני אלך להביא, אני אדאג כל מה שצריך. ואם גם זה לא עוזר, והיא אומרת לך, אני לא מוכנה, זה הבשר הזה יותר טוב. דרך אגב, אני הבנתי שבדיוק הפוך, שהבשר חלק הוא יותר טוב מאנשים שמומחים ומבינים. אני לא מומחה ומבין, אבל ככה שמעתי, זה תבדקו אתם. על כל פנים, אם היא טוענת שהבשר הכשר הוא יותר טוב מהחלק, ואין ברירה, היא רוצה לקנות רק את הבשר הזה, אז אין באמת ברירה, היא תכין את הבשר הזה, ואם אתה יודע שאתה יכול להימנע מלאכול, אז אל תאכל. אבל אם אתה יודע שאם אתה לא תאכל, יהיה כאן בעיה, וזה יפר את שלום הבית, וממש יכול להגיע חס ושלום לידי פירוק החבילה, כמו שאומרים, אז בכזה מצב צריך לשאול חכם, אני ראיתי שיש פוסקים שכן מתירים לאכול בשר כשר לספרדים בכזאת מציאות. ועד כדי כך אני שמעתי, שאומרים בשם הרב מרדכי אליהו, אני לא יודע אם זה נכון, צריך לבדוק את זה, אבל הרעיון שלו הוא רעיון יפה ונכון, שהתורה בעצם שהתירה למחוק את שם השם על המים, זה אומר שכל איסור לאו מותר לעשות בשביל שלום בית. עד כדי כך זה לא להלכה ולא למעשה, את זה תבדקו את מה שאני אומר, אבל ברעיון תבינו כמה יש חשיבות בעיני חז"ל, בעיני התורה לשלום בית, שעד כדי כך לעשות איסור בשביל שלא חס ושלום יהיה בעיה בבית, שלא חס ושלום יהיה מתיחות בבית. אבל כל זה כמובן, אם אתה כבר הגעת למצב שתלמיד חכם מתיר לך לשבת ולאכול את הבשר הזה, צריך לדעת שתעשה את זה בצורה כזאת שאשתך תדע שלא נוח לך בזה, וכל מה שאתה עושה זה אך ורק בשביל שלה יהיה טוב ונוח. אבל אתה לא מרוצה מהמציאות, ואז בוודאי שאם אתה תיתן לאשתך אהבה, תיתן לה צומי, תיתן לה כל מה שהיא צריכה, תדע לך בסופו של דבר, היא לא נגדך, היא איתך ביחד. היא תראה שלא טוב לך, היא תראה שיש לך צער, היא תראה שאתה בסופו של דבר, את כל מה שאתה עושה, אתה מוסר נפש בשביל שלה יהיה טוב, היא גם על זה תוותר לך. תגיד לך, טוב, נביא חלק, נביא מחוספס, מה שאתה רוצה נביא, העיקר שיהיה לך טוב. למה? כי אתה בעל סוכר, אין כמוך בעולם. בעזרת השם, בפרק הבא, אנחנו נמשיך וניתן עוד סיטואציות מהחיים שבעלי תשובה נפגשים בהם, ובעזרת השם שיהיה בהצלחה לכולם, אמן.